רצינו לנסוע בחופש פסח והמחירים היו נורא יקרים. יניב ויפית, זוג ספרים מפתח תקווה, חזרו לשגרת העבודה רק אתמול אחרי חופשת הפסח, אבל הם מתכננים כבר בתקופה הקרובה לצאת לחופש נוסף עם הילדים, למרות החזרה ללימודים, אבל במחיר משתלם. ממש חסכנו 3,000 שקל מהמחירים שבדקנו לחופשת פסח ושבדקנו לאוגוסט. היה הבדל של 3,000 שקל, והחלטנו ששווה שהילדים יפספסו את הבית ספר בשביל זה. כן, מי שחיכה ולא יצא לחופשה יקרה בתקופה האחרונה, יחד עם כמיליון ישראלים שעברו בנמל התעופה בן גוריון בחודש אפריל, כנראה הרוויח ובגדול. כי בתקופה הקרובה צפוי מספר הנוסעים בנתב"ג לרדת משמעותית. תורים לא יהיו, מזג האוויר ביעדים השונים נוח, וגם יש פחות עומס באתרי התיירות. כל אלו הופכים את חודש מאי לחודש אטרקטיבי במיוחד. זה תאריכים טובים לטוס בהם? זה מחירים זולים? כן, עדיין זול יחסית. אחר כך יוני-יולי יותר יקר. אם מחר יביאו עד הפסקת אש, תשכחי למחירים האלה. המחירים יקפצו פי 2. אנחנו רואים ירידת מחירים מאוד משמעותית של בין 30-40%. זו בעצם הזדמנות מצוינת גם מבחינת המחירים, גם מבחינת מזג האוויר. אז מי שוויתר על חופשה בחול בחג יגלה שהמחירים נחתכו בכל היעדים המועדפים על הישראלים. כך למשל, טיסה ישירה לקרטים ומלון 3 כוכבים ל3 לילות במתכונת חצי פנסיון תעלה לאדם כ$400, לעומת $650 בכל המועד פסח. גם ברודוס, מחיר חבילה הכוללת טיסה ישירה ומלון 5 כוכבים על בסיס חצי פנסיון ל3 לילות ירד בכ$200 מכל המועד פסח לתקופה הזו. צבר ההזמנות שלנו בימים שאחרי פסח עולה בעשרות אחוזים. ישראלים מבינים שאם הם יזמינו את החופשה עכשיו, הם יוכלו לחסוך אלפי שקלים לעומת אותה חופשה שתהיה להם באוגוסט. בפראג המחירים נחתכים גם כן ביותר $340 מכל המועד, כשמחיר חבילה ל4 לילות במלון 4 כוכבים על בסיס ארוחת בוקר וטיסה כמובן עומד על כ$759. ובגיאורגיה, בבטומי, חבילה ל3 לילות במלון 5 כוכבים כולל ארוחת בוקר תעלה לאדם בחדר זוגי $549 לעומת $700 בכל המועד. ביולי-אוגוסט זה שיא התיירות בכל העולם. היצע הטיסות השנה גם הוא הרבה יותר נמוך ממה שידענו בשנים קודמות, ולכן השנה בכלל אנחנו נראה עלייה מאוד גדולה של המחירים. אז רגע לפני שהמחירים צפויים לזנק שוב עם חופשת הקיץ, נדמה שהימים הקרובים הם ממש הזדמנות לחסוך קצת כסף, ובעיקר לצאת לחופשת התאווררות קלה.